טוב, עבדתי כמנהלת הריפוי בעיסוק, זמן לא ארוך החזקתי מעמד שם, האמת, לא יותר משנה, ולאחר מכן הגעתי למרפאה לבריאות הנפש בפתח תקווה, ושם ניהלתי מרכז שיקום במשך 15 שנה, ושם נעשתה הרבה מאוד למידה מבחינתי. בהמון המון תחומים, אני מומחית בתחום של אבחונים מותאמים. המאסטר שלי ואחר כך גם הדוקטורט של דוקטור נעמי הדס לידור נעשה על נושא של אבחונים מותאמים בתחום התעסוקה לנפגעי נפש, ובהחלט יש צורך בידע הזה. ובשנת 99 יחיאל שרשבסקי, שבעצם ארגן את הקבוצה הראשונה של הבנייה של המחוזות בסל שיקום, הזמין אותי להיות רכזת שיקום של מחוז מרכז, והייתי במשך 4 שנים רכזת שיקום של מחוז מרכז צפון, מה שהיום מל"ג טובה בניאל, היא החליפה אותי בתפקידי. ב-2003 המסלול גם בשבילך. כן, ב-2003, נכון, התחלתי לנהל את תחום התעסוקה, משהו שלא היה קודם. עד לפני שנתיים החלפתי את יחיאל שרשבסקי כממונת שיקום. זה בקצרה, 30 שנה. קצת אני רוצה לדבר איתכם, מכיוון שאני לא רוצה לדבר כל כך היסטוריה. אני בטוחה שהקהל הזה שמע קצת היסטוריה, ויש כאן הרבה אנשים שיודעים לספר פה היסטוריה אפילו יותר טוב ממני. אני רוצה לדבר איתכם על מה שקורה במערך השיקום היום. מה מצבנו, איפה אנחנו נמצאים, מה קורה לנו היום, ומה אני מקווה שיקרה לנו בהמשך. אז היום אני קצת אתן ככה את הצורה המקומית שלנו. 9 מחוזות, בכל מחוז רכז ורכז משנה, שבעיקר תפקידם זה כל הנושא של הוועדות הראשוניות, פיתוח, מעקב. מתחתיהם יש את הנושא של מתאמי טיפול, בערך בין 3 ל-5 משרות לרכז, תלוי בגודל המחוז. המשרות האלה עומדות לעבור שינוי מאוד משמעותי, על זה אני כן רוצה להתעכב קצת. בכל אופן, זה המבנה הארגוני. בצוות המטה, מתחתיי, יש כרגע, לשמחתי, עד לפני חודש, הייתי אומרת 3 אנשים. מתמזל מזלי לומר לכם היום 4 אנשים. לא הרבה, אבל בכל זאת שיפור. באחוזים זה הרבה. בין 3 ל-4. צוות המטה במשרד. בתיה לייטנר, אחראית על נושא של הדיון. ורד שפיר, אחראית על התחום של השכלה, חונכות ופנאי וחברה, שזה דבר חדש שאנחנו עכשיו מנסים להוביל אותו. ורד בלוש, אחראית על תחום הכשרה, הדרכה והטמעת מודלים חדשים, בנייה של מודלים חדשים. והצטרפה אלינו הכוכב החדש, דינה ברק, כוכבת, דינה ברק, שהיא אחראית על הנושא של משפחות, תחום משפחות. היא אחראית על הנושא של פניות פרטניות, זאת אומרת כל מי שפונה אלינו, וזה מאות בשבוע, כל מי שפונה אלינו לעשות עבודה גם מאוד רצינית ארגונית בכל הנושא של הפניות, והיא אחראית אצלנו על הנושא של תיאום טיפול, שזה שירות חדש, הוא היה במחוז המרכז ועכשיו הוא יהיה בכל הארץ. עוד דבר קטן שהיא אחראית עליו זה קהילות נועם. אני לא יודעת אם אתם יודעים, קהילות תומכות של הרווחה ושלנו, אם אתם מכירים את השירות הזה או לא, שירות חדש שהוא ממש נכנס אלינו בחודשים האחרונים, משהו שהוא משלב עבודה עם הג'וינט של משרד הרווחה, ואנחנו קיבלנו אותו ממש לאחרונה, ודינה
תפתח אותו, אני משערת שעם הפיתוח אתם גם תשמעו עליו יותר. בכל אופן, הדבר המיוחד בו זה שזו אוכלוסייה של אנשים שגרים בבתיהם, הם מקבלים שירות של אב בית, הם מקבלים שירות של לחצן מצוקה, הם מקבלים שירות של פנאי טיולי, פנאי וחברה, מאוד מאוד קטן, מאוד עדין. יש אוכלוסייה שזה מתאים לה ומצוין שזה קיים. זה צוות המטה. מי שעומד להצטרף אלינו, אני מאוד מאוד מקווה שבשבועות הקרובים תצטרף אלינו סוף סוף אחראית תחום תעסוקה, התפקיד הקודם שלי ששנתיים עוד לא אויש. עומד להצטרף אלינו אדם שנקרא ראש תחום שילוב חברתי, שיש לו ניסיון חיים בבריאות הנפש, צרכן נותן שירות. אני רוצה רק לספר לכם שזו משרה מאוד גבוהה ויש אבי 10 מועמדים. 10 מועמדים. אפשר להצטרף? 11 מועמדים. לא, מינימום תואר שני, אבל מינימום תואר שני כי המשרה היא משרה ברמה של ג' א' בעבודה סוציאלית, זה רמה של סמנכ"לים במשרדים אחרים. זה רמה מאוד מאוד גבוהה של תקן. בכוונה אנחנו שמנו את זה ככה, ואני שמחה לבשר לכם שיש לנו 10 מועמדים. לא יודעת מי הם, אבל... כולם מתמודדים? אני לא יודעת, אני מקווה שכן. אבל אם כן, אני חושבת שזה שיחוק מדהים. מדהים. משרה נוספת שעומדת להצטרף אלינו, זה משרה מנהלית יותר, מישהו שקצת עוזר לנו בתהליכי הארגון. אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל אני קצת רוצה לתת לכם מספרים. לפני שנתיים עמדנו על 16,000 איש מקבלי שירותים, היום אנחנו עומדים על יותר מ-20,000. אנחנו קפצנו בשנתיים האחרונות מאוד. תכף אני אספר לכם למה זה קרה, אבל בכל אופן יש לנו עלייה מאוד מאוד גדולה במספר מקבלי השירותים, ולכן הנושא הארגוני הוא קריטי פה. לתת לנו בעצם איזשהו גב ארגוני יותר חזק. זה ברמה של הפרופורציה, המשרות לא השתנו מ-2005, כך שאנחנו במצוקה מאוד גדולה של משרות פר מקבלי שירותים. אני רוצה לספר לכם על השנה האחרונה וקצת להגיד לכם למה עלינו בעצם בצורה כזאת. אני חושבת שהמהפכה השנייה שקורית בפסיכיאטריה זו המהפכה שקורית היום בנושא של קופות חולים, הרפורמה בבריאות הנפש. למה אני אומרת לו המהפכה השנייה? כי במהפכה הזו אני חושבת שיש לנו את הסיכוי הנפלא לחבר בעצם את האמירות השיקומיות מתחום השיקום לאמירות של השירות האמבולטורי והשירות האשפוזי, ואני חושבת שזו שעת רצון מדהימה שהיא מעוררת בנו הרבה מאוד תקווה שצורת העבודה בשטח ביום-יום בין המרפאות, בין האשפוז ובין השיקום תהיה צורה אחרת לגמרי, הרבה יותר מסונכרנת, עם הרבה יותר אפשרויות טיפול נכונות וטובות יותר, ובעיקר שני הדברים המשמעותיים ביותר שעליהם אנחנו עובדים בממשק עם קופות חולים, מניעת אשפוז, החבירה למניעת אשפוז, זאת אומרת להתחיל להכניס כל מיני אלמנטים של אשפוזי בית, צוותים לקרייסיס אינטרוונשן, לטיפול בשעת משבר, כל הדברים האלה, רוב קופות החולים מאוד מעוניינות בזה. מה? גם הדרכה שצוותים בבתי חולים. בוודאי, תכף אני אגיע גם לזה. אבל בוא נאמר שהעבודה על השירות האמבולטורי היותר מונגש עם איזושהי מודרניזציה של המודלים ואיך עובדים ועל מה עובדים בתוך מרפאות, זה בהחלט מבחינתנו מקום לעבודה מאוד מאוד רציפה עם קופות חולים. יושב פה אבי אורן שנמצא במנהלת הרפורמה ביחד איתנו, יש את נציגות של ארגון בזכות, יש את יואב קריין שהוא יו"ר המועצה, ואני חושבת שזה בהחלט
שעת רצון. אחד הדברים שאני מאוד רוצה ליצור, וחלק מהאנשים שהזכרתי פה, אני מקווה שהם יצטרפו אלינו, זה ליצור איזושהי עבודה משותפת לכולנו על מה צריך ללכת היום, על איזה כיוון מחשבה אנחנו רוצים לפתח מול קופות חולים, ולהתחיל לאט לאט לעבוד עם אמירה יותר ברורה, עם כיוונים יותר ברורים, ולמשוך באמת את הקופות למקומות הנכונים שאנחנו נכתיב להם. רבותיי, זה גם במובן הזה, בעיניי, לא דבר מובן מאליו, שאנחנו ככוח מסוגלים להכתיב איזושהי אמירה לנותני השירותים שלנו. אבל יש לנו את הכוח, בעיניי יש לנו לגמרי את הכוח. הדבר הנוסף שקרה השנה הזו, אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל אתם שמעתם את המספרים, ב-2012 השיקום גמר בגירעון תקציבי פעם ראשונה בהיסטוריה של 60 מיליון שקל. אתם שומעים קצת מה קורה עכשיו בתוך הכנסת וכמה שירותים חברתיים נקראים לגזרים, השיקום ברווחה קוצץ ב-30 מיליון שקל. אולי תחלתי רק איפה נושא השיקום עומד בכלל במשרד הבריאות? בוודאי, אני מגיעה לזה, כי אני חושבת שאחד הדברים שבאמת קרו השנה, אני חושבת שהמאבק שלנו להיות במקום יותר מרכזי במשרד הוא מאבק שהתחיל בו ואני ממשיכה בו, הוא מאבק מאוד מאוד לא פשוט, כי משרד הבריאות הוא המשרד השלישי בגודלו במדינת ישראל. הוא משרד שבעיקר עוסק בתחום רפואה. השירות החברתי הזה לא מוכר לו והוא לא יודע איך לאכול אותו. ולכן הוא תמיד מתייחס אליו כסקנד בסט. אבל אני חושבת שאחד הדברים שאני רוצה להגיד לכם ככה בגאווה, זה שלמרות שסיימנו את 2012 עם גדילה מאוד מאוד אסיבית ועם גירעון תקציבי של 60 מיליון, אנחנו לא רק לא נדרשים היום, מה שנקרא תשמרו על הכסף, אלא להפך. האמירה של המנכ"ל של המשרד היום, תמשיכו לגדול. וזה גם זאת? כן. תמשיכו לגדול, אל תעצרו את התנופה, תמשיכו לגדול. אני חושבת שזה מבחינתו גם עוד יותר, הוא מאוד מעודד את קופות החולים לעשות הפניות לשיקום. שזה אומר, זה גם מסביר חלק מהגדילה שנעשתה השנה, כי קופות חולים היום, במיוחד מכבי, כללית עוד לא, מפנות אלינו בצורה סיסטמטית אוכלוסיות הולכות וגדלות. אנחנו כבר מתחילים להרגיש בשנתיים האחרונות את הקופות מאוד מעוניינות להתחיל להפנות אלינו שירותים. אני רק אסביר למה. מכל מערכת בריאות הנפש, המערכת היחידה שקופת חולים לא תממן אותה זה מערכת השיקום. כל היתר יהיה בקופות החולים, האשפוזים, המרפאות. הדבר היחיד שקופת חולים לא תממן זה מערכת השיקום, ולכן מבחינה כלכלית יש תמריץ מאוד גדול לקופות להפנות לסל שיקום, ולנו יש בהחלט רצון מאוד גדול שיפנו. זאת אומרת, יש כאן שוב חיבור של אינטרסים. סליחה? זה לא התנסות של אינטרסים? כי הקופת חולים תקבל על כל כסף. לא, הם לא מקבלים על כל כסף. אני חושבת שכדאי מאוד שאחד הדיונים פה, אבי, אני חושבת שכדאי שתיקח על עצמך, זה הנושא של מה ההסכם עם הקופות חולים. הקופות החולים קיבלו על בריאות הנפש סכום כסף סגור, הם קיבלו 150 מיליון שקל. תמורה, את הסכום הזה, הם צריכים לתת את השירותים. אין להם שום תמרוץ, לא על אשפוזים ולא על התייחסות בפרט. זאת אומרת, צריכים להבין את המנגנון הזה, שסביב הנושא של המעבר לקופות,
כי האינטרס שלהם הכי מובהק זה למנוע אשפוזים, כי הם פשוט ישלמו עליהם, ואני חושבת שבאינטרס הזה צריך להיכנס מאוד חזק ולבדוק מה הם יכולים לעשות למעננו בעניין הזה. והדבר הנוסף שהוא האינטרס שלהם, וזה מגיע לדבר השני שהיום אנחנו מאוד מאוד עסוקים בו, זה הנושא של הבריאות הפיזית של נפגעי נפש. הבריאות הפיזית במשך שנים ארוכות מאוד הוזנחה על ידי קופות החולים. למה הם הרגישו שזו אוכלוסייה בלי אבא ואמא? ולכן הרבה מאוד תחלואה פיזית ומוות מוקדם של 20 שנה, אתם יודעים שתוחלת החיים של נפגעי נפש היא קצרה בהרבה מאוד מהאוכלוסייה הרגילה. כאן יש בהחלט אינטרס נוסף שאני מסמנת אותו כאינטרס מובהק וחשוב מאוד של המערכת של השיקום עם המערכת של בריאות הנפש. ושל קופות חולים. אני חושבת, בשנה האחרונה אנחנו בנינו תוכניות עבודה לצוות השיקום בכל הארץ. בכל הארץ. בתוך תוכניות העבודה הכנסנו מאוד בצורה מרכזית עם תשומות כלכליות את כל הסיפור של מניעה של תחלואה פיזית. כל הנושא של השמנה ועישון ופעילות ספורטיבית. אני לא יודעת אם אתם מרגישים את זה, אבל השנה הזו, לדוגמה, קמו 14 קבוצות כדורגל של מפעלות. אתם שמעתם על הפרויקט הזה? יש טורנירים. יש טורנירים של נפגעי נפש שמשחקים כדורגל. בכל הארץ. מה? יש בקריית אונו, יש בכל המקומות. יש בבאר שבע? דרך אגב, עדיין אנחנו מפסידים בטורנירים מול האחרים, אבל בוא נאמר שרק התחלנו השנה, אני מקווה שגם נביא גביעים, אבל אני לא אומרת את זה סתם, אני אומרת את זה שהחיבור גוף ונפש, שהוא לא מובן מאליו, הופך להיות בשנים האחרונות, בשנה האחרונה בכל אופן מבחינתנו, חיבור הכרחי. אי אפשר להמשיך לדבר על קריירה ולימודים והכשרות בלי לדבר על ה-well-being של הגוף, איך אנחנו קמים בבוקר, האם יש לנו יכולת ללכת כן או לא, האם יש לנו אוכל טוב במקרר כן או לא וכדומה. זאת אומרת, הדבר הזה חייב להתחבר. הדבר הנוסף שקרה בשנה האחרונה, ואת זה אתם בוודאי מכירים, זה כל הנושא של ההתמקצעות. אנחנו עושים עבודה מאוד מאוד משמעותית על נושא של לימודים, לא רק על ליווי ללימודים של השכלה אקדמית נתמכת, שיש כבר 130 איש בה, שזה שירות בעיניי, שירות דגל מדהים, אלא גם כל הזמן להיכנס למערכת של לימוד עצמי. צרכנים כנותני שירות 3 קורסים בשנה כבר. הקורסים הם בהחלט כל הזמן בפיתוח. אנחנו מאוד רוצים להכניס בשנה הבאה לבית ספר שיקום את הקורס לעמיתים מומחים. מה ששמעתם פה מדני? איפה אתה? אנחנו רוצים להכשיר יותר ויותר אנשים שיעבדו לא רק בשיקום, אלא בבריאות נפש בכלל. למה בבריאות נפש בכלל? כי זה גם שעת רצון עכשיו, כשהקופות חולים בונים מרפאות, להכניס לפחות תקן אחד, שהוא תקן של מתמודד, זה היום יכול לקרות. אנחנו צריכים לבנות את הפיילוטים, הפיילוטים שלנו יובילו בעצם את המדינה לכך שלפחות בכל מרפאה לבריאות נפש, אני רוצה יותר, אבל בוא נאמר שזה המינימום, שבכל מרפאה לבריאות נפש יהיה לפחות תקן אחד של מתמודד. צריך לבנות לזה הכשרות, צריך לבנות לזה ליווי, צריך לבנות לזה תשומות, ולכן אני חושבת שאתם פה. זאת אומרת, הכוח והפוטנציאל והמניע לכל תהליך כזה, זה מי יכול לאייש את המשרות, מי האנשים שילמדו, מי האנשים שיובילו, מי האנשים שיהיו, מה שנקרא הדור הבא בתוך המשרות האלה.
מי אחראי באשדוד על צרכנים נותני שירות? מי אחראי באשדוד על צרכנים? יש פה מישהו צרכנים? אלא קובלט? אני לא מכירה את השמות. את צריכה להתקשר ליעל יעל זה בבאר שבע. רגע, יש פה, ברק, אתה לא מכיר? אפשר להתקשר למשרד וצרכן נותני שירות ולקבל את הפרטים, זה לא בעיה. מי שמתעניין יפנה אליי, אני אתן אותה. אני מאמינה אני אתן לך טלפון של הארגון אני רוצה להמשיך קצת, ברשותכם. אני מערבבת קצת בין מה שקורה היום לבין העתיד, אבל אני חושבת שהערבוב הזה הוא לפעמים חיוני עבורי. אני רוצה לדבר... תודה. תודה. וואו, קשה לכם, אני רואה את זה. לי אין בעיה לקצר, אם אתם רוצים. אין בעיה. אני לא נאבדת. אני אדבר, מי שיכול להחזיק מעמד בסדר. אם אתם רוצים, כדי שיהיה לנו זמן לשאלות, אז בוא נאמר שאני אדבר עוד בערך רבע שעה 20 דקות, בסדר? ונשאיר קצת זמן לשאלות, אוקיי? כי אני חושבת שבכל זאת, הנה, גם אני... אבל זה מעניין. אני חושבת שאני לא יכולה לוותר על ההזדמנות בכל זאת. אני רוצה קצת לדבר עוד על התוכניות שלנו היום ועל כיווני מחשבה שלנו בעתיד, ואני קצת אדלג על כמה דברים שרציתי, ואני רוצה להגיד בכל זאת על שני דברים שבשנים האחרונות קרו לנו, ואני מאוד מאוד מברכת עליהם, ואני רוצה לשתף אתכם. חלק מכם, אולי יש כאן מישהו שגם עובד ומכיר, רק אם אפשר לסגור את הדלת ואז יהיה לנו שקט. תודה. הנה, זה לא יעיל. והוא לא עובד בכלל, נכון? זה עובד. יופי, תודה. אני רוצה לדבר איתכם על כמה דברים שהם מאוד משמעותיים שקרו בשנים האחרונות. כולם מכירים פה את המושג סוקרי איכות? מכירים את השירות הזה? מכירים. השירות הזה, סוקרי איכות, עובד במשך 4 שנים, והסוקרים כולם הם מתמודדים שהם עברו קורס הכשרה בבנייה של סקרים, והם בעצם שואלים את כל מקבלי השירותים לגבי הסביעות רצון שלהם מהשירות. שירותים של סל שיקום. כל השירותים של סל שיקום באזור המרכז. בשנה הבאה אנחנו הולכים להרחיב אותו לכל הארץ. רגע, זה גם הגיע לדרום. רגע, תכף אני אגיד לכם אבל זה הגיע גם לדרום. זה הגיע לדרום. הפרויקט הזה, מה שאני עושה איתו, אני לוקחת את כל 4,000 שאלונים שנאספים בשנה, ואני לומדת את התוצאות שלהם ברמה הסטטיסטית. כאילו, מה קרה עם האנשים באמת במשך השנה בשירותים? זה אנונימי דרך אגב, זה לא שם, אבל אנחנו לומדים את התוצאות. ומה שהסתבר בשנים האחרונות, אני אמרתי את זה בהרבה כנסים, אולי שמעתם את זה, שהתחום החזק ביותר שמנהל הצלחה בעצם בשיקום, מהו? החברתי. ולכן הדגש שלנו בשנים האחרונות מאוד, וגם בשנים הבאות מאוד, ילך על הנושא של הפיתוח של התחום החברתי. אני חושבת שלכם כמובילי דעת יש מקום להתחבר אלינו מאוד. אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל הקלאבהאוס, שעכשיו אנחנו מרחיבים אותו לעוד 3 בארץ, זה בהחלט שירות. הקלאבהאוס בחיפה, בטבריה, בירושלים, יהיה גם בדרום. קלאבהאוס זה מודל שהוא בעצם מנוהל, זה מעין מועדון שמנוהל על ידי החברים שלו. מי כאן דיבר איתי על זה שהוא נציג של הקלאבהאוס בחוץ לפי דעתי,
שהוא מנהל, שהוא עובד בקלאב בטבריה. אני חושבת ששווה לכם לשמוע על המודל הזה. הוא נמצא בחוץ, בחור עם חולצה סגולה, לא יודעת מה שמו. זה לא, זה הרבה מעבר. זה מועדון, את רוצה להגיד את זה אפרת? את עכשיו שותפה בבנייה של ירושלים. אני בקבוצת עבודה שמפתחת את המועדון בירושלים. זה גם מועדון חברתי וגם מועדון תעסוקתי, וגם מנסים להיות כמו בית. יש עיקרון מאוד חזק של שוויוניות, של הצוות ושל המנהל, שההחלטות מתקבלות